טוב, בוקר טוב לכולם, ואני שמחה שאתם איתנו כאן, לא בבוקר, אלא בליל שבת, שמשפחתי הגיעה לארוחת ערב, ואני עסקתי במצגת, אז נכדיי שאלו, מה זה? אז אמרתי להם, ביום ראשון, חוגגים את יום האישה. התבוננו בי בעיניים גדולות, וגוני, שהיא בת 10 בכיתה ה', אמרה, יום האישה? בשביל מה צריכים יום האישה? לוטן, שהוא בכיתה א', אמר, היי, אז למה אין יום הגבר? ואז הם התחילו ביניהם להתווכח אם זה שווה או לא שווה שיש יום האישה ואין יום הגבר. יש יום הגבר בנובמבר, יש יום הגבר הבינלאומי ויש יום של הקהילה. איפה המצגת, כן? אזי, תגידי לי, אזי, מדוע יש עדיין יום האישה? מדוע יש יום האישה? והנה חלק מהתשובה. יש את יום האישה משום ש-1,232 דוקטורנטיות לומדות היום באוניברסיטת תל אביב. 1,232. והן מהוות, אהוד אור, לאן הוא ברח? והן מהוות, הן מהוות 55% מכלל תלמידי התואר השלישי באוניברסיטת תל אביב. כלומר, הנשים רבות יותר מהגברים. אז מיותר כאן מלהסביר בקהל הזה שיושבות כאן דוקטורנטיות רבות את המשמעות להיות דוקטורנטית במדינת ישראל. ובמדינת ישראל להיות דוקטורנטית זה קשה יותר מאשר במדינות רבות אחרות. שכן, בראש ובראשונה, עניין הגיל. חלק ניכר מהנשים משרתות בצה"ל, אחר כך חוקרות את המזרח הרחוק, לפעמים גם ליתר ביטחון לדרום אמריקה ופסיכומטרי, קיצורו של עניין, עד אשר מגיעים לשלב הדוקטורט, נושקים את גיל ה-30. וזה הגיל שחלק ניכר מהנשים ומהגברים מצויים בעיצומה של בניית המשפחה והגדלת המשפחה, ובעיקר בתרבות הישראלית שהיא פרו-נטלית מובהקת ומעודדת ילודה. ושאנחנו עדיין חיים בחברה שהיא, יש בה את המאפיינים האלה או שוב. בנוסף לכך, הרמה האקדמית שנדרשת כאן אצלנו היא גבוהה ביותר. וכרטיס הכניסה של בוגרת אוניברסיטת תל אביב, גם ירושלים, הוא כרטיס שמאפשר קבלה למקומות רבים בעולם לצורך הפוסט-דוקטורט ולצורך השתלבות של קריירה. וכמובן שכל התהליך הזה של הלימודים לדוקטורט, אתה נדרש במידה רבה להפך מסטודנט לחוקר עצמאי, כלומר מעבר לכל לעבור תהליך טרנספורמציה קוגניטיבית של יוזמה של הצגת שאלות נוקבות, תהליך לא פשוט. וזה קושי שבו מתמודדות, אנחנו לא יודעים אם כולם, בעוצמות שונות, אבל זו בחירה מאוד מאוד רצינית לעשות דוקטורט באוניברסיטת תל אביב. כשפנינו לדוקטורנטיות רבות שהומלצו על ידי הפקולטות, ואתם רואים אותם, תראו אותם השבוע על מסכי ה... אוניברסיטה, שאלנו אותן בין השאר שאלות רבות. אחת מהן הייתה,
מה האתגר הגדול שהתמודדת איתו? ואני אקריא לכם פה רק תשובה שתיים ונעבור הלאה. משיבה לנו מכבית, והיא כותבת, הדוקטורט שעדיין לא הסתיים הוא האתגר הגדול ביותר עבורי, וההר הגבוה ביותר שטיפסתי. והיא מרחיבה. עונה לנו מאיה, אני מרגישה שיום יום אני מתמודדת עם אתגר הקריירה שלי, והיא בפקולטה לרפואה. ותשובה מעט יותר מפורטת, קראתי אותה שוב ושוב, של קרן מבית ספר ללימודי הסביבה, שהיא מבצעת את המחקר בפקולטה למדעי החיים, במחלקה למיקרוביולוגיה מולקולרית וביוטכנולוגיה, בנושא של תאי דלק מיקרוביאליים, אני מקווה שאני אומרת נכון. והיא כותבת כך, אתגר גדול מאוד שעמדתי בו, נקודותיים. סיימתי הניסוי הראשון שלי חודשיים לאחר לידת ביתי. ולאחר מכן כתיבת הצעת המחקר לדוקטורט, תוך כדי חופשת לידה, כל דקה שהיא ישנה נוצלה באופן המיטבי ביותר, סוגריים, שעד היום אין לי מושג איך הייתי כל כך ממוקדת, לעיבוד וניתוח הנתונים וכתיבת ההצעה. לא ראיתי בעיניים, עבדתי ימים ולילות, כל מה שעמד מולי זו הייתה הבת שלי שהענקתי באופן מלא והצעת המחקר. וזה קשה מאוד. ולכן אנחנו באים ואומרים טוב ויפה שיש לנו מאגר אדיר כזה של דוקטורטיות, הגדול ביותר בארץ, הטובות ביותר, והשאלה שמטרידה אותנו, מה קורה לאחר סיום הדוקטורט, לאחר שבמאי הגענו, חגגנו, כל המשפחה ושמחים וטובים, מה הלאה, מה קורה, מה עתידנו. ופה מתחילה הבעיה. מה שמוצע כאן, הצגנו בצד ימין את המספריים, שכן זה המושג שאנחנו מרבים להשתמש בו, אפקט המספריים, וכפי שאתם רואים, מסיימות 55%, ואז יורד, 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 בערך כל שלב עוד 10% יורד, כך שככלות הכל רק מן הפרופסוריות, מן המניין באוניברסיטה, הן מעוות 20%. כלומר, 55% דוקטורנטיות ורק 20% מגיעות לדרגה הגבוהה ביותר, מה שנקרא באנגלית leaking pipeline. כלומר, יש צנרת דולפת, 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 דולפת. לצנרת הדולפת הזו, ולאפקט המספריים, זה אותו הדבר, הסברים רבים, מוכרים וידועים, והשאלה שכיום על המדוכה שלנו ולא רק שלנו, כיצד את הדליפות האלה למנוע, כדי שאכן אותה פרופורציה שאנחנו רואים מסיום הדוקטורט, אכן תלווה אותנו עד הפרופסור מן המניין, ואז אנחנו נשיב לגודי שאין צורך ביום האישה, ונעשה את יום המשהו האחר. על מנת שאנחנו נצמצם את הפער הזה, נמנע דליפות, דרוש בראש וראשונה שיתוף פעולה אדיר של כל הנוגעים בדבר. זה לא עבודה של אחד, וזה לא עבודה של שניים. זה כולם ביחד, באופן מערכתי, מתוכנן, יזום, שיטתי, אסטרטגי, צריכים לפעול יחד לשם כך. ובעולם הזה נמצאים כרגע הנציגים של כל המחויבים למאמץ המשותף הזה. בראש וראשונה הדוקטורנטיות.
תרימו את היד, בבקשה, דוקטורנטיות. ממש, אתן חייבות להיות שותפות פעילות, אנחנו מערכת התמיכה. מול הדוקטורנטיות יש לנו כאן היום אורחות צעירות מפרויקט הנשיא, בבקשה להרים את היד. תלמידות מצטיינות שהגיעו מנועה מגדרה, יערה מתל אביב, שקט מרחובות, שיר מקרקור ועוד בנות מאיה מרמת השרון, נטע, הבנות האלה תיכוניסטיות שמהיום אנחנו מגדלים אותם במסגרת נוער שוחר מדע, ואתן תשבנה עוד מספר שנים כאן. למאמץ המתוכנן המשותף המוגבר הזה שותפים גורמים מחוץ לאוניברסיטה, כנסת ישראל, המועצה להשכלה גבוהה, הוות"ת, ועדות, משרד המדע, משרדי ממשלה נוספים. בתוך האוניברסיטה, הסגל האקדמי, המלמד, החוקר, המעודד, התומך, המנחה את הדוקטורנטיות, בתוך בתי הספר, בתוך הפקולטות, הדקנים, לצד הסגל האקדמי, הסגל המנהלי, ואני שמחה שמשתתפות איתנו, משנות הדקנים, מנהלות בתי, ראש מנהל בתי הספר, והמזכירות האקדמית, ממש מערכת שלמה של סגל שכולנו מסביב. על כל אלה מוביל, מנצח, מקצה משאבים ומסייע בכל לב, במסירות, בנאמנות ובהתמדה, נשיא האוניברסיטה פרופסור יוסי יוסף קלפטר, ואני מזמינה אותך לברך. תודה רבה, שלום לכולם. לאורחת שלנו, שהיא המדענית הראשית של משרד המדע, הטכנולוגיה והחלל, ויושב ראש הוועדה או המועצה לקידום האישה במדע. לכל הדוקטורנטיות, הדוקטורנטים שהצטרפו כאן, דקנים, ראשות מנהל, נשות ואנשי מנהל, וכמובן לרחל. אז אני כבר אתחיל ואודה לך על ארגון כל היום הזה, שלא התחיל כאן באולם הזה, אלא התחיל ברעיון יפה מאוד של ארוחות בוקר ואחרי כן צהריים בפקולטות השונות עם דוקטורנו, שתי פגישות כאלה, ובאמת מעניין לראות את העניין גם בבעיות של ההווה וגם לאן הולך כל ה... תחום הזה, דוקטורנטית היום, מה אחרי כן, לגבי העתיד. אז קודם כל אני רוצה לציין שהמספר הזה, 1,232, הוא מספר מדהים. הוא הגדול ביותר בארץ, והוא גם הגדול ביותר באוניברסיטת תל אביב, מאז ומעולם. אני באתי מהפקולטה למדעים מדויקים, אני חילקתי שני מספרים, זה לא 55%, זה 58%. וזה נפלא, זה כוח... זה כוח מחקרי אדיר, ויש לכם חלק באמת בכל המקום של אוניברסיטת תל אביב, היכן שהיא עומדת מבחינה מחקרית. הרי את המחקרים מבצעים ומבצעות דוקטורנטים ודוקטורנטיות, ולכן אני חושב שהתפקיד שלכם הוא באמת מרכזי כאן. עכשיו, ציינה רחל, זה באמת מאמץ, זה באמת אתגר, זה באמת לא טריוויאלי להיות במסלול הזה של דוקטורט, דוקטורנטית או דוקטורנט, אבל כמובן לדוקטורנטיות באמת יותר מסובך. אני רוצה לציין שאחת מ-1,232 הדוקטורנטיות היא ביתי. לכן אני גם קרוב ולה יש קשר בלתי אמצעי להביא טענות. אז כמובן אני חי בתוך העניין הזה. עכשיו, העלתה
רחל את הירידה באחוזים ממספר הדוקטורנטיות היחסי לנשות הסגל. זאת בעיה שהיא חריפה, אני מיד אתייחס אליה. אבל גם במצב הזה, בשלב הזה של דוקטורנטיות, גיליתי היום דברים, ואנחנו יודעים על הרבה בעיות ומנסים לפתור אותם, אבל אין יותר טוב מפגישות באמת בלתי אמצעיות על קפה של בוקר, כדי ללמוד למשל, שדברים שהם באמת ברורים לדוקטורנטיות, אבל אנחנו צריכים להיות חשופים להם, ובאמת הרעיון הזה של הפגישות הוא מצוין. למשל, כשדוקטורנטית נוסעת לכינוס בחול, ויש לה תינוק שהיא מניקה אותו, מה עושים שם לגבי איזושהי בייביסיטר? האם האוניברסיטה יכולה לעזור, לא יכולה לעזור? זה רעיון שצריכים להתייחס אליו, ואנחנו באמת נתייחס אליו, זה דבר שהוא רציני. לגבי איך משתלבים אחרי כן, דבר שהוא מטריד חלק גדול, הרי מספר הנושאות לפוסט-דוקטורט קטן ממספר הנושאים לפוסט-דוקטורט. השאלות של כמה מאורפלת התחייבות של אוניברסיטה, אלה דברים שבאמת אני חושב כבר בשלב הזה של דוקטורנטיות אנחנו צריכים להתייחס להם, באמת להוביל, להדריך, לעשות מנטורינג לאורך השנה, וגם הייתי אומר דבר שגם למדתי, לעשות מנטורינג למנחים, לדעת איך להתייחס לדוקטורנטים ודוקטורנטיות ואיך לנווט אותם לגבי העתיד, לא להשאיר אותם תלויים באוויר. עכשיו המספרים, ובכן המספר הזה הוא מספר מרשים מאוד, אבל כשאנחנו מגיעים למרצות בחירות, פרופסוריות חברות ואחרי כן מהמניין, המספרים הולכים וגדלים, ולאחרונה כמו כל פעם בשנה שבו מחלקים פרסים, פתאום יוצא שגם בחלוקת הפרסים מקומה של אנשים נפקד או הוא קטן יותר. כל זה זה חלק באמת מאותו תהליך שבו המערכת מתחילה להידלדל לאורך הדרך אחרי שיש כזה פול מבטיח. והשאלה באמת איך אנחנו מטפלים בדברים האלה. אבל כל דבר הוא בעיה נפרדת, אבל כמו שרחל ציינה באחת מערכות הבוקר, אין פתרון אחד, אין פתרון מהיר, זה פתרון שצריך לעשות אותו באופן, הייתי אומר, הוליסטי, באופן שכולנו שותפים לו וכולנו פרואקטיביות. דוקטורנטיות שצריכות באמת לנסות ולהתמודד עם הגעה לפוסט-דוקטורט ואחרי כן לכאן ולא להרגיש נחותות, ועד איך אנחנו מגייסים נשות סגל ואחרי כן איך אנחנו מעלים אותם בדרגה וכן הלאה. כל אלה הם בעיות לאורך הדרך, והפתרונות שונים והם בנויים גם הייתי אומר מקומפוננטות שונות. אז לצורך זה בשיתופה ובהנהגתה הייתי אומר של רחל, עשינו מספר דברים, ואני רוצה לומר, המחויבות של האוניברסיטה לעניין הזה היא שלמה מוחלטת. אני חושב שזו בעיה שחייבים בשנים הקרובות לקדם אותה. אני לא יודע אם לגמרי לפתור אותה. לא צריכים להבטיח דברים שאנחנו לא יכולים לעמוד בהם. אז מספר דברים ננקטו. ראשית אמרנו, אולי נלמד משהו מן האוניברסיטאות המובילות בארצות הברית, שאגב מתמודדות בדיוק עם אותן הבעיות. ולכן היה כאן לפני שנה סמינר בינלאומי עם מרצות בחירות, פרופסוריות בחירות, שעיסוקן מקביל לעיסוקה של רחל אצלנו, הן יועצות, מקדמות את ענייני ההוגנות המגדרית, באו לכאן מהרווארד, מקורנל, מסטנפורד, כדי שנשמע מה הן יודעות שאנחנו עוד לא יודעים. וטוב תמיד להחליף אינפורמציה, ללמוד, ואני חושב שזה היה באמת פותח עיניים. יש דברים שהן עושות שאנחנו לא עשינו עוד, וההפך. הרי כל סביבה היא סביבה אחרת, כל סביבה היא גם תרבות מעט אחרת, ולכן זה צעד ראשון שעשינו, ואנחנו גם נחזור עליו כנראה מפעם לפעם. הדבר השני שיצרנו כאן, זה את הוועדה האוניברסיטאית להוגנות מגדרית. כל פקולטה, או בכל פקולטה, מונתה או מונה, אני מוכרח לומר שכאן גם הצד הגברי התגייס, מישהי או מישהו שאחראים על ההוגנות המגדרית באותה פקולטה. ובצורה כזאת יש לנו קשר ישיר עם הפקולטות השונות, שוב, כמו במדינות השונות, גם כאן לא כל הפקולטות צבועות באותו הצבע, הבעיות שונות, האתגרים אחרים וכן הלאה.
ואני רוצה לציין שבחודשים האחרונים בלשכתי אנחנו רואים דקן דקן עם האחראי או האחראית מאותה פקולטה, כדי לראות איפה אנחנו עומדים גם מבחינת הדוקטורנטיות וגם מבחינת נשות הסגל באותה פקולטה. והקו המנחה שאנחנו מעבירים, לא מספיק לחכות למועמדים או מועמדות שידפקו בדלת, אלא להיות פרואקטיביים, פשוט לחפש בשטח. ייתכן מאוד, ואולי יותר מייתכן, שפוסט-דוקטורנטיות או נשות סגל לעתיד יותר חוששות לגשת לאותה תחרות, מי יודע אם אצליח או לא אצליח. על הדבר הזה צריכים להתגבר, ולכן הפרואקטיביות מצד הפקולטות היא דבר שאנחנו מנסים כל הזמן לעודד, והתגובה מצד הדקנים שנמצאים אצלנו היא תגובה טובה, ואני מקווה שכבר מן השנה הבאה המסר הזה של חייבות להיות יותר נשות סגל, בייחוד אחרי כזה מאגר עצום של דוקטורנטיות, יחלחל אל כל הרבדים של המערכת התל אביבית שלנו. אבל ישנה עוד בעיה, כבר הגיעה אשת סגל לתל אביב, או לכל אוניברסיטה אחרת, זה לא רק אצל בתל אביב, הקידום שלה איטי יותר, הקידום שלה מאחר קצת, סטטיסטיקות לפחות מראות את הבעיה הזאת, ואנחנו גם יודעים עליה, ולכן הוקמה כאן קבוצת משימה שהקימה רחל, שהיא קבוצה של נשות סגל בחירות כאן, שהן יכולות אולי לעקוב מקרוב על ידי פרקטיקות, על ידי התנהלויות שלנו, שבאמת אולי אפשר לשפר אותם, לעדכן אותם, כדי לתת לנשות הסגל החדשות את אותו קצב של התקדמות היינו רוצים כדי לסגור את הפערים האלה. הפער הזה הוא פער מעיק מאוד, ושוב אני אומר, אנחנו עומלים חזק כדי לסגור אותו, הוא לא יסגר ביום, הוא לא יסגר בשנה, אבל אנחנו נראה או חייבים לראות איזשהו כיוון, טרנד, כבר בשנים הקרובות. פרט לכך, וזה גם כבר עשינו, רחל בביקורה האחרון בארצות הברית ובביקור לפני כן, נפגשה עם פוסט-דוקטורנטיות מישראל, שוב, כדי לתת להם את רוח הדברים מהכיוון הזה, כדי שלא תחשושנה לגשת אל העולם התחרותי הזה, הוא עולם תחרותי, ושוב, קשה מאוד קשה יותר לנשות הסגל, בכלל כל הנקודות שרחל העלתה, משפחה וכן הלאה, ואלה דברים שאנחנו צריכים לקחת על עצמנו. עכשיו, יוצגו כאן אחרי כן מספר, או יציגו מספר דוקטורנטיות את נושאי הדוקטורט שלהם, ואני קראתי קצת על הנושאים האלה לפני שהגעתי, קראתי קצת על החלומות שלכן, קראתי קצת על איך אתם רואות את העתיד, וקודם כל מרתק, אני שמח גם על המיזם הזה. חלקכן רואות את העתיד שלכן במחקר, חלקכן בתעשייה, החלק האחר במיזמים חברתיים. כל המסר שיש לי, לכו על החלום שלכם, אל תתפשרו. זהו, כל אחת שתעשה את מה שנראה לה, ושמדובר על אוניברסיטה, לא תחשוש גם מאותו חלק מחקרי. עכשיו אנחנו יודעים שקיימת אותו בריירה שקוראים לו פוסט-דוקטורט. כבר הזכרתי את זה לפני כן, לפוסט-דוקטורט קל יותר, כך זה לצערנו, קל יותר לגבר לארוז משפחה, איך שאומרים את זה, מאשר לאישה לארוז את משפחתה ולנוע, והשאלה איך אנחנו מתגברים על הדברים האלה. קודם כל, היו כאן סדנאות ותהיינה עוד סדנאות, שהן גם כמו קבוצות תמיכה, שבהם אחת תוכל לעודד את השנייה לעשות את הצעד הזה. לא רוצה להתערב בחיי משפחה חלילה, אבל צריך אולי באמת להביא לתודעה שהשנתיים האלה הם שנתיים שיכולות אגב להעשיר משפחה, לא רק לסכן משפחה. עכשיו לגבי העניינים הכספיים, רוב הפוסט-דוקטורטים ממומנים על ידי מנחים מחו"ל, אבל יש גם בארץ מלגות שמלגות עידוד לפוסט-דוקטורנטים ופוסט-דוקטורנטיות. עכשיו, בחלק הכלכלי, כאן גם אנחנו יכולים לעזור. אנחנו נמצאים כעת בשלב של בנייה של תוכנית,
שתצא לדרך לכשנשלים אותה, שנוכל לתת מלגות לפוסט-דוקטורנטיות שתהיה השלמה לתמיכה שהן מקבלות בחו"ל. אני חושב שגם משרד המדע יש דבר כזה, נכון? ואם לא, אז יהיה. כבר התקבלה החלטה. ולכן אני חושב ששוב, זאת עזרה, זה לא פותר את הבעיה, אבל זה עוד שלב בדרך. אז אני חושב שמהפגישות האלה היום ומהפגישה היום צריכה לצאת רוח חיובית של חייבים להתגייס כדי לשנות את את המציאות הזאת ולעזור לדוקטורנטיות בבעיות שיש להם. וקודם ניגשה אליי מישהי בקשר למלגות. אני שוב, אנחנו נבדוק את הדברים, כמו שאמרתי לך. בסדר, בסדר, בסדר. מאיה, אנחנו כבר מכירים, מאיה. אנחנו נפתור את הנקודות האלה. מאיה. העליתי את הנקודה אפילו. עכשיו מכירים אותך אפילו. אז כסף את לא מקבלת, אבל כבוד. אז אני רוצה לסיים ואומר, עלו, הצליחו וממשו את הפוטנציאל שלכם. תודה. תודה רבה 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 רבה. ואתה תעביר לי נורי קרמיה. ואתה, אני בשמחה מזמינה את עמיתתי לעבודה, קולגה מסורה נאמנה שכולנו גאים בה, פרופסור נורי קרמיה, פרופסורית לפסיכולוגיה באוניברסיטה העברית בירושלים, שלקחה על עצמה את התפקיד הקשה ביותר, להיות המדענית הראשית של משרד המדע, ובנוסף לכך היא יושבת ראש המועצה הלאומית לקידום נשים במדע ובטכנולוגיה. נורי, תודה שטרחת בבת לחגוג איתנו את היום הזה. הכבוד הוא כולו שלי, תודה רבה. כבוד נשיא אוניברסיטת תל אביב, פרופסור קלפטר, פרופסור רחל ארדהרד היקרה לעד יותר, יועצת הנשיא להוגנות מגדרית, דוקטורנטיות ואורחים יקרים. תודה רחל על ההזמנה, וכל כך שמחתי לשמוע את כל מה שנעשה פה באוניברסיטה בתל אביב. נראה לי שאתם, עד כמה שאני יודעת, באמת המובילים, ואין לי שום ספק, רחל, שחלק מזה זה הודות למסירות שלך ולהתגייסות שלך לנושא זה. וכמובן שאי אפשר לעשות שום דבר בלי נשיא האוניברסיטה. אבל פה אני כבר מבקשת לומר עוד דבר אחד קטן. תחום המחקר שלי הוא אוטיזם. לפני בערך 15 שנים הגיע מישהו לבית הלבן בארצות הברית, מישהו מאוד ידוע, עם הרבה מאוד כסף, שהנכד שלו קיבל את ההבחנה. והוא אמר, לא עושים מספיק מחקר בתחום האוטיזם, פשוט לא נעשה מספיק. ואז עד שהוא הגיע, והוא ממש הגיע עד למעלה למעלה, ואז אמרו לו את המשפט, science cannot be hurried up. אי אפשר לזרז את המדע. הוא חזר אחרי חודשיים עם 20 מיליון דולר ושאל אם עכשיו אפשר לזרז את המדע, ואני בטוחה שאתם יודעים מה הייתה התשובה, ומאז זה כבר עבר ל-200 מיליון ויותר, וכמובן שמאוד התקדמנו בתחום המחקרי. אז שמחתי לשמוע על המלגות. אני חושבת שהמחיר חייב להיות, הסכום חייב להיות בכל אחת מהפעילויות, ולפחות אני שמעתי רק לגבי מלגות, ובמודלים הכלל עולמיים היום, אנחנו יודעים שמשאבים הולכים ביחד, ואני עוד אגיע לזה קצת יותר מאוחר. בלימודי הדוקטורט שלי ב-1984 עד 1990 בפסיכולוגיה קלינית והתפתחותית ב-UCLA, כמעט ולא לימדו אותי נשים. היו שתי נשים בסגל האקדמי, שתיהן היו נשים ללא ילדים, וגם אחת מהן ללא בן או בת זוג. הייתה עוד קבוצה של נשים במחלקה לפסיכולוגיה, וזו הייתה הקבוצה של הנשים שהן היו במסלול נלווה, אג'אנקט, והן היו הנשים של הפרופסורים במשרה המלאה. ולהן היו כמובן ילדים.
30 שנים וקצת מאז שאני התחלתי את לימודי הדוקטורט שלי, 25 שנים מאז שאני חברת סגל, בדיוק סיפרתי כאן לכבוד הנשיא, בעלי קיבל הצעה למשרה בחיפה, אני קיבלתי הצעה למשרה בתל אביב, ושנינו קיבלנו הצעות למשרות בירושלים, אז הגענו לירושלים. והשינוי שחל מאז, אם הוא קטן ואם הוא גדול, אין ספק שהוא לא מספק. ואני אכן מאחלת ומייחלת שחלק גדול מהנמצאים כאן, ובכוונה אני לא אומרת רק נמצאות, כי תכף אתם תשמעו את דבריי, שהנמצאים והנמצאות כאן, אתם תמשיכו ותתרמו לכל הנושא הזה של גיוס סגל גם בקרב אנשים. אפקט המספריים פה, שגם כבוד הנשיא וגם פרופסור ארדהרד דיברה עליו, עדיין קיים ולא משתנה. מספר הסטודנטיות הגדול אינו בא לידי ביטוי במספר חברות הסגל, וככל שעולים בדרגות ראיתם יש רק פחות ופחות, וזה למרות מה שראינו כאן שיש יותר סטודנטיות, ואנחנו גם יודעים שלמשל בבית הספר התיכון אנחנו היום יודעים שבנות זוכות לציונים גבוהים יותר מאשר בנים בכל המקצועות של מתמטיקה ומדע, ובכל זאת זה לא קורה, ומעצמו אני מבקשת לומר שזה גם לא יקרה, ולהוסיף, וזה לא יקרה אם לא נשקיע בזה לא רק זמן ועבודה ומאמצים, אלא גם כסף, גם משאבים. ולכן זאת הבקשה שלי כאן היום אליך ולכל שאר הקולגות שלנו. אני נבחרתי לתפקיד המדענית הראשית לפני קצת יותר משנה, ולאחר מכן גם ליושבת ראש המועצה, שר פרי לשעבר מינה אותי. וזאת לא הפעם הראשונה שהמדען או המדענית הראשי או הראשית הם אישה, אבל זו כן הייתה הפעם הראשונה שהמדענית הראשית היא מתחום מדעי החברה, ולפעמים שאנשים מציגים אותי, אז הם מוסיפים, אבל היא גם עושה מחקר בגנטיקה, או היא גם עושה מחקר בסיכונים פרנטליים כדי להסביר את זה. ואני עוד יותר אמחיש לכם את הנושא שבדיוק באותו כנס שקודם התייחסו אליו ביוני שנה שעברה, שרחל ואני ארגנו בראשותה של רחל ובהובלתה ושל אוניברסיטת תל אביב, אחת מהיועצות באה ואמרה לי, את זוכרת את זה? באה ואמרה, חשבתי שלתפקיד כזה צריך מדען אמיתי. אוקיי? אוקיי? ככה ש... מה שאני... אוקיי, עכשיו, למה אני אומרת את זה? כי אני חושבת שגם נשים וגם גברים לוקים בהטייה לא מודעת ובעיוורון מגדרי. זאת גם הבחירה שלי, לא להאשים, אלא רק להאיר באלף את האור במקום הנכון. בשנה האחרונה למדתי הרבה מאוד על מדע בסיסי, על מדע יישומי, על מו"פ תעשייתי, על מדיניות מדע, על הון ושלטון. אני בחרתי בתפקיד ובחרתי לקבל אותו על עצמי וידעתי מה יהיה המחיר שלו גם, כי עבורי הגיע הזמן לעשות ולעשות בגדול ולא רק לדבר, לעשות ולקחת, לא לחכות שיתנו לנו, אלא לקחת את מה שמגיע לנו. דוגמה קטנה לעשייה שהיא באמת קטנה אבל כל כך משמעותית. ישיבה הראשונה שלי בהנהלת משרד המדע, הטכנולוגיה והחלל, דנים במלגות לשנה הבאה. מלגות אשכול, נבון, אני גם אקח קצת יותר, כי גם את לקח קצת יותר, וגם כבוד הנשיא לקח קצת יותר, ולכן גם אני ארשה לעצמי לקחת קצת יותר. מה עם הדוקטורנט? אנחנו נשאר ואנחנו... יהיה בסדר, אוקיי? עשייה קטנה, נכנסתי לישיבה הזו, גם את זה למדתי, שלנשים יותר מראים את השעון מאשר לגברים. נכנסתי ואני רואה מלגות רמון ונבון ואשכול וכל גבר גבר, כן, יש על שמו קרן מלגות במשרד המדע, 250 אלף שח לכל מלגה לשלוש שנים, ואז יש מלגות מיעוטים ונשים 20 עד 40 אלף לשנה אחת בלבד. יצאנו מהישיבה הזו, בישיבה הבאה כבר הוכרז שהמלגות עלו ל-250 אלף שח כל אחת לשלוש שנים. לשנה הקרובה יש לנו 2.5 מיליון במקום 300 אלף שהיה בעבר. יש להם שם. יש להם שם, מלגות שולמית אלוני לנשים, צבי ינאי למגזר הלא יהודי,
ושוב, זה לא היה קשה, זה רק היה צריך את הפנס להאיר במקום הנכון, לחייק ולחבק ולומר ולדרוש, אוקיי? אז כבר שמענו על כך שמשאבים רבים מוקדשים לגיוס נשים למקצועות הסטם, ובכל זאת אין לנו מספיק נשים בסגל. במועצה כרגע, ביחד עם היועצות לנשיא, לרקטור, בכל אוניברסיטה זה נקרא קצת אחרת, אנחנו עובדים כרגע להגיש הצעה גם לוותת וגם לוורה, וקצת יותר לספר, כיוון שמה שאנחנו עשינו, ורחל, שוב תודות, הרבה הרבה תודות לרחל, זה שיש יותר מדי הרבה מחלקות שאין בהן לפחות 20% נשים חברות סגל או לפחות 2. אז ברור שזה לא יכול להיות ממחר בכל מחלקה, אבל היה מתאים שכל אוניברסיטה תבחר לעצמה איזשהם 5 או 6 מחלקות שכאלה ותפעל כדי להעלות את אחוז הנשים. עכשיו, הפסיכולוגיה של נשים ושל גברים, ואני פסיכולוגית גם קלינית, שונה, כפי שנאמר כאן, גם בהצעת מועמדים וגם בהגשה עצמית למשרות ולפרסים. העולם האקדמי, כמו גם העולם הרפואה ועולם התעסוקה, הוא מותאם, ובכוונה אני משתמשת במילה מותאם, הוא מותאם למודל הגברי ולא למודל הנשי. ועד שאנחנו לא נמצא את הדרך, עד שלא נמצא איך לסלול את הדרך למותאמות מגדרית ואישית, יהיה לנו מאוד קשה לשנות את המצב. אני היום מדברת על נשים פה, כי אנחנו ביום האישה, אבל זה כמובן תקף וישים לכל מגזר של מיעוט נוסף. לפני פחות מ-100 שנים, הגלולה הומצאה, 1960. עד אז היה קשה מאוד לנשים לווסת את כניסתן להיריון. והיום התמונה שונה, ונשים כן יכולות לעשות את זה, בעיקר בחברות שמאפשרות להן, והן יכולות להתחרות ולתפקד עם גברים ללא חשש שההיריון והלידה ימנעו זאת מהן. ומאז באמת נשים נכנסות יותר ויותר למקומות עבודה שבעבר היו חסומים בפני נשים, שאני נרשמתי לחלק מהאוניברסיטאות ב-83, עדיין חלק מהתפסים היו מנוסחים אך ורק עם מיסטר בארצות הברית. הן נכנסות יותר ויותר, אבל אנחנו יודעות שבכל מקום הן מרוויחות פחות, גם כשהן בדיוק באותן תפקידים. לא זאת, אלא שגם היוקרה של המקצוע, של התפקיד יורדת, ובסופו של דבר גם סל המטבעות שאיתו חוזרים הביתה. כך שזה ברור שאם ילד חולה, הכלכלה היא מאוד פשוטה, ומי שישאר בבית זה מי שסל המטבעות שהוא מביא בסוף החודש קטן יותר. ולכן התשובה היא בהתאמה אישית. כפי שהיום אנחנו מדברים על רפואה מותאמת אישית, והרופאים מבקשים שנסב את זה לרפואה מדויקת, כי הם אומרים שתמיד הרפואה הייתה אישית, כך עלינו היום לחתור למען חברה מותאמת אישית או מדויקת. למה הכוונה? המודל הגברי הוא המודל השכיח, המקובל, השלט שכל תלמידי רפואה לומדים לפיו, למרות שהוא שלט של גבר ושלד האישה שונה לחלוטין. בניסויים קליניים של תרופות משתמשים אך ורק בגברים, כי המחזור החודשי של אנשים מבלבל את התוצאות. אז אנחנו כולנו לוקחות תרופות שבעצם אנחנו לא כל כך יודעות עד כמה הן מותאמות לנו. נשים נכנסות לעולם המוכתב על ידי קודים גבריים, ואני לא באה בתלונות או שכן, כי כך הוא הרגלו של עולם, אבל עכשיו עלינו לשנות את ההרגלים, ואי אפשר לשנות בלי הון ושלטון. אני כאן קצת אקפוץ כדי בכל זאת לקצר ולענות, אבל אני מבקשת לומר שגם כל הנושא הזה של מצוינות אקדמית, אנחנו יודעים שזה עוד נוסחה יפה, כיוון שאנחנו יודעים שאותה הצעת מחקר, כשהיא תשלח לשופטים בשם ג'ון, היא תקבל הערכות אחרות לגמרי וגבוהות באופן סיגניפיקנטי יותר, מאשר אם היא תשלח לאותם סוקרים בשם ג'יין, והמחקר הורה, ושוב אני רוצה להדגיש, נשים וגברים טועים באותה טעות. זה לא שהגברים הם האשמים ונשים לא, גם נשים שופטות, גם מורות. כך שמה שאני מבקשת לומר היום, זה שעלינו ליצור את השינוי עבור נשים וגברים כאחד, אוקיי? אנחנו לא מספיק מאפשרים גם לגברים שחפצים להיכנס למה שנחשב מודל יותר נשי להיכנס אליו. לאישה הרבה יותר קל להיות בעולם הגברי מאשר לגבר בעולם הנשי. ולכן זה גם לא מספיק רק לקבל
חברות סגל. וזה לא מספיק שבקבוצות התמיכה הללו יהיו אך ורק נשים, גם גברים צריכים לשבת כאן. ולכן כשאנחנו דנים עכשיו בפוסט דוקטורט משותף לישראל ולחול, אני מתנגדת שזאת תהיה תוכנית אך ורק לנשים, כי היא מיד תהיה second best. היא חייבת להיות גם לגברים וגם לנשים. התאמה אישית, דיוק, כך שכל אחת ואחד יוכל לבחור בחירה חופשית שמדויקת לנטייה האישית, ללא קשר למין ולמגדר. ובינתיים חייבים למצוא את הדרך, וחייבים למצוא אותה, ולא רק בדיבורים ובעשייה שאין מאחוריה התחייבות כלכלית ברורה. ומי שאומר לי בבטאת שאסור שהממשלה תתערב, אז אני מחייכת ואומרת להם, כשהממשלה רצתה תוכנית למגזר החרדי, מצאו את המקל ואת הגזר. כשהממשלה הייתה מעוניינת בתוכנית למגזר הערבי, מצאו את המקל ואת הגזר. כמובן שאסור לנו לשכוח כאן את הדיכוי הכפול של נשים במגזר החרדי ובמגזר הערבי ובכל שאר המגזרים. אבל מה שאני מבקשת שוב לומר, שמה שאנחנו צריכים לעשות זה לבנות חברה שגם הגברים יהיו שותפים בה, ואני שמחה לראות את הגברים פה, וביחד לעבוד על כך שהגיע הזמן לזמן נשים. תודה רבה. תודה. ואנחנו רצים קדימה. תודה באמת מאוד מאוד חמה לנורית, ואנחנו